אז ככה, כשהייתי ילדה קטנה, החבר הכי טוב שלי בבלט היה גיי. אז לא הבנו את המשמעות, אבל רק איתו הסתובבתי במסדרונות של בדור. זה הרגיש לי נורמלי. מאז כל חיי הייתי עטופה בבנים שאוהבים בנים, ובבנות שאוהבות בנות, וטרנסג'נדרים ובי. וגם טיפה לכך, הסטרייטים פה ושם. בסופו של דבר האנשים הטובים, הנשמות הטהורות, נשארו לידי כל חיי. הבנות שלי, מילה ונינה, נולדו לבית שכל היום הסתובבו בו הומואים, לסביות, טרנסג'נדרים, בי, כי הם ידעו שהם החברים הכי טובים של אימא. רז, איתי, אמיר ותלולה גידלו אותן, עשו בייביסיטר, קילחו, הכינו ארוחות ערב, הוציאו מהגנים, לקחו לגינה, סיפרו סיפור לפני השינה. הניחו לי, נתנו לי לישון קצת. במרוצת השנים, לתלולה היה את עומר, איתי עבר לגור עם בן, אמיר התחתן עם ינאי, ורז התחתן עם חואקין. הבנות שלי היו נוכחות בחתונות האלה. הן מעולם לא שאלו אותי למה ואיך זה ייתכן שגבר מתחתן עם גבר. הן מעולם לא הביעו חוסר הבנה, או צורך אפילו בהסבר, אפילו קטן, הן פשוט נולדו לזה, ומבחינתן זה נורמלי. שאין שום הבדל בין אימא שהתחתנה לג'פרי, בין רז שהתחתן עם חואקין, או אמיר שהתחתן עם ינאי. זה נראה להן כל כך נורמלי, שהן אף פעם אפילו לא שאלו אותי על טל. כשהוא הגיע על טל, הוא היה טל, הם חיבקו אותו ועטו עליו. כשהוא הגיעו על תלולה, אז הוא היה תלולה, והם חיבקו וקפצו עליה. איך חינוך של הורים משפיע כל כך על קבלה של ילד? מי מחליט בשבילנו מה נורמלי ומה לא? יהיה קשה לשנות דעות של אנשים שהחדירו בהם פחד מלידה. אנשים פנאטים שמלאים בסלידה, בשנאה והסתה, רק בגלל שהסביבה הקרובה שלהם הביאה לכך, והם ממשיכים בשרשרת האיומה הזאת. הבנות שעומדות פה, הילדות של אייל, הילדות שלי הן דור העתיד. המלחמה שלנו היא רק לא להסביר מה עכשיו, אלא להסביר לדור העתיד שאנחנו אנשים אמיתיים. אני אומרת אנחנו כי אני חלק מכם. להסביר לדור העתיד שאנחנו נורמליים ולא שונים בגלל העדפה מינית. מקיימים את חובתנו כלפי המדינה ולכן מגיעות לנו כל הזכויות. הלוואי למענך אמירי בדור הבא, זוגות חד מיניים יוכלו להתחתן פה. זוגות חד מיניים יוכלו לאמץ כאן ילדים, להביא ילדים בהליך פונדקאות, לקבל זכויות לקניית דירה לזוגות צעירים ולחיות כאן כמשפחה נורמלית לכל דבר. תשמעו, אנחנו נבראנו בצלמו ובדמותו. יש לנו את כל הזכות להיות כאן. אני מבטיחה לך שאני אמשיך במאבק הכל כך חשוב שהתחלת. זאת צוואתך. תודה.